היי, אני עוד פעם ירין, ואני רוצה היום להראות לכם משהו. איך מכינים דברים מפלסטלינה. או איך עושים ג'אגלינג. נתחיל מהפלסטלינה. בשביל להכין כדור ג'אגלינג צריך לקחת פלסטלינה, להכין אותה לעיגול ממש דק, ואם אפשר לקחת חצי פלסטלינה מהחלק הזה, אני לקחתי בצבע כתום, כזה. אחרי שהכנו איזה כדור כזה, נוח לתפיסה, נוח לזריקה, מכינים עוד אחד כזה. פה נתקשה. עכשיו מה שצריך זה לקחת 2, אבל לא עושים את זה ככה. לא עושים את זה ככה. לא עושים את זה ככה. אני לא אלוף עולם בג'אגלינג, אבל אני גם לא טוב בזה. אני כאילו טוב, אבל לא יותר מדי. שימו לב. אני לוקח את זה, מקפיץ אותם, שאחד מגיע לפה, והשני קופץ לפה. אז זה נתפס פה, והכדור שאף נתפס ביד הזאת, ככה. אז מה שצריך זה להכין פשוט ככה. אוקיי? אז אם אתם רוצים עוד דברים, וברגע שאנחנו מגיעים ל10,000 צפיות ו500 הודעות, אני אומר לכם באמת, אני הולך לפרסם משהו מאוד גדול ומגניב. אני מחכה לכם. יאללה ביי.